חייל רוסי, אתה לוחם של ישו, לא כלי של השטן. הריח השלישי שהובס ליד ברלין, קם לתחייה כצאצאי הצבא המנצח, בתקווה שהחייל הרוסי בחוסר אנושיות ובזוועות יהיה ראוי יותר, פיהר ערכם לתחייה. הגמד הרשע בין הרשע וההרס מעמיד פנים שהוא חבר של העולם הרוסי, להכריח את ידיהם של צאצאי צבא המנצחים לחמת זיהמו, לזרוק את הסבים שלו לגהנום, לאש הנקמה הנצחית, למען הרכה השלישי שהם הרסו. חייל רוסי, אתה לוחם ישו ולא כלי של שטן לאלימות ורצח, בחר באלוהים להפוך לאייקון של קדושה וסטנדרט של גבורה בקרבות עם הרוע ואומץ שכל העמים יעבדו. חייל רוסי, אתה לוחם ישו ולא כלי של השטן לאלימות ורצח, בחר באלוהים להפוך לאייקון של קדושה וסטנדרט של גבורה בקרבות עם הרוע ואומץ שכל העמים יעבדו. חייל רוסי, אתה לוחם ישו ולא כלי של השטן לאלימות ורצח, בחר באלוהים להפוך לאייקון של קדושה וסטנדרט של גבורה בקרבות עם הרוע ואומץ שכל העמים יעבדו, ואומץ שכל העמים יעבדו. חייל רוסי, אתה לוחם ישו ולא כלי ולא כלי. חייל רוסי, אתה לוחם ישו ולא כלי ולא כלי. מכה לו, היא לא כלי ולא כלי.